ושמיליארדים בתי כנסיות לתפילה, ושבאים בסויכם להתפלל. למה זה פעמיים? אז תמיד אני רגיל להגיד שזה לא מספיק שיש מיליארדים מוקים לתפילה, אלא צריך באים בסויכם להתפלל ורק להתפלל. חזקים עליי וישר יסייני, ימעליי וישר לא יסייני. מקום של אברכים שהקימו בית מדרש, הנוער, הילדים שלהם, כל החינוך מסביב הבית שונה לחלוטין. הם מרגישים שלאבא יש חלק בבית כנסת, הם רואים מה חשוב לאבא, הם רואים שהם חלק מההוואי של בית הכנסת, והכל נראה אחרת. כדי לבנות קהילה של בני תורה, לבנות בית השם ברמת אפרים, רבותיי, צריך את הדמעות, צריך את העיר השמיים בתוכו, צריך את ההשתדלות, צריך את החיזוקים בתוכו. כך מקימים קהילה של בני תורה. אנחנו הראשונים, ויש לנו את הזכות של הראשונים. אנחנו לא נהיה היחידים, בטוח שלא נהיה היחידים. ואדרבה, זה ירים את כל נתניה הדבר הזה. הבית כנסת הזה יקום, והקדוש ברוך הוא יעזור, כי מוסרים פה נפש. בואי סע, תוירו מסחננת. בואו נפתח את הלב, בואו נפתח אותו. כל מי שיושב כאן באולם רוצה לעזור, הלבבות בוערים. אנחנו נתרגם כעת את הבעירה הזאת לדלק שייתן לגבאים את הכוח להקים את בית השם. 99,960 למען בית השם אלוקינו. 500,000 שקל וספר תורה תרומה. ויקחו לי ושוכנתי בסויכו, שנזכה לשכינה שתשרה בתוכנו, לבית מקדש מעט זה שיתרומם, נזכה במהרה לגאולו השלמה בביאס גואל צדק, בהצלת עם ישראל בעת הקשה הזאת, כל הישועות במהרה בימינו. 600,000 שקל למען בית השם, כולנו לריקוד שלא ידעו על הקדוש ברוך הוא. Gitoi Hashem, von der Eibischter ist Git. Gitoi Hashem, von der Eibischter ist Git. Gitoi Hashem, von der Eibischter ist Git. Gitoi Hashem, Gitoi, von der Eibischter ist Git. מרדכי כהנא, 1,200 שקל למען בית השם.